היי, תודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. אני רוצה להתחיל בלהגיד תודה וסליחה. קודם כל תודה על זה שעברתי את ה-1,000 רשומים לערוץ. כמובן שאני מתכננת לכם מגה הגרלה. זה פשוט קרה יותר מהר ממה שחשבתי. אז המתנה שהזמנתי לאחת מכן הוא בעיקרון באיזשהו שילוח בינלאומי, כי זה לא מארץ, זה משהו ממש שווה. אז ברגע שזה יגיע אני אוכל סוף סוף להכריז על ההגרלה, אז תודה, תודה, תודה לכל מי שהצטרפה אליי, וסליחה על זה שלא עלה השבוע סרטון, אבל עלה סרטון בהשתתפותי בערוץ של תום ברמר, שמפניה עם תומי, בטח ראיתן, אם לא, אז לכו לראות, אני כמובן אשאיר לינק, ותודה רבה לכל מי שצפתה, שלחה הודעות בסנאפצ'אט ובאינסטגרם, אני מקווה שהספקתי לענות לכולם, אבל אני חייבת להגיד שזה כן גרם לי לחשוב כל השאלות וכל הבקשות שקיבלתי, גם בתגובות הפרטיות, אם זה משהו שמעניין אתכם שאני אשלב בסרטונים מדי פעם את הפן היותר מקצועי, כי אם לא ידעתם אז אני פסיכולוגית חינוכית בהתמחות, ורציתי לשאול אם זה משהו שאתם רוצים מדי פעם שיהיה פה בערוץ מין שאלות תשובות כזה, אם כן אז תכתבו לי בתגובות, אני ממש אשמח. אז היום אני רוצה לעשות לכם סקירה מאוד מאוד קצרה ועניינית על מוצר אחד שקיבלתי בעצם בארבעה גוונים, מוצר חדש לגמרי שיצא לשוק ומאוד מאוד הרשים אותי ורציתי נורא לשתף אתכם. אז איל מקיאז' הוציאו אפרונות עיניים חדשים, שעיפרון עיניים זה בעיניי מין מוצר כזה שהוא לא ממש מעניין, כאילו במובן הקלאסי זה לא ברונזר או דמים או משהו שהוא מקבל הרבה הרבה פוקוס, אבל זה משהו שכן כמעט כולם משתמשים בו ועל בסיס יומיומי. ומאוד קשה למצוא אפרונות שהם באמת איכותיים, והאפרונות האלה, יש לי אותם בארבעה גוונים. ממש עשו לי את זה, מצאתי את עצמי משתמשת בעיפרון עיניים כל יום השבוע. כל הצבעים שקיבלתי, ארבעה במספר, הם מאוד מאוד שימושיים, ופשוט בא לי לדבר עליהם וקצת להראות אותם. אז אני אתחיל מהעיפרון הבהיר שבחבורה. אסקימו, ככה קוראים לו, הוא נראה ככה, הם כולם נראים בערך אותו דבר, וזה עיפרון בגוון ניוד. עכשיו, עיפרון בגוון ניוד זה משהו שאני מאוד מאוד אוהבת, גם כדי להניח ממש בתוך קו המים ולהאיר את העיניים, אני אוהבת להשתמש בו גם בפינת העיניים לעשות הערה, זאת החתולה שלי אגב, קליסי, אם אתם עוד לא פגשתם אותה, אז היא כאן. ואני אוהבת גם לחדד איתה את האייליינר, אפשר להשתמש בעיפרון ככה ממש מתחת לקו של האייליינר כדי לחדד אותו, אפשר לתקן איתו שפתונים, בתור תוכן חיצוני כזה, אפשר לעשות עם עיפרון ניוד המון דברים, והעיפרון ניוד היחיד שהיה לי שממש אהבתי זה עיפרון ניוד של יוסי ביטון, שהוא היה טיפונת בעיר, ועכשיו הגוון הזה אסקימו הוא גוון ממש ממש טוב עבורי. עיפרון מאוד חמאתי, נמרח בקלות, אלה עפרונות עם חידוד, הם מגיעים גם עם מחדד, וזה הסוואץ' של אסקימו. אני בהחלט אשלב אותו בסרטונים עתידיים. הגוון הבא שאני הולכת לדבר עליו, זה מה שיש עליי היום בקו העין. זה גוון הירו, וזה גוון כחול כהה ממש ממש יפה. זה מין כחול מושחר. הוא נראה כמעט שחור, אבל יש בו איזושהי כחלחלות. עכשיו, הגוון הזה ספציפית הירו, בחנתי אותו באחד הימים הכי חמים שהיו השנה ושמתי אותו גם בתור אייליינר באף העליון וגם בקו המים ואני רוצה להגיד לכם כאילו סליחה, אבל אני הזעתי באותו יום ואני שפשפתי את העיניים באותו יום ויש לי עיניים מאוד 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 רגישות ואני גם הרבה פעמים מרכיבה עדשות מגע כמו עכשיו ועפרונות עיניים נמחקים אצלי כאילו על ימין ועל שמאל והעיפרון הזה שרד מהבוקר עד 10 בלילה כשהורדתי אותו. אז הירו הוא באמת גיבור מבחינתי. השחור, בטמן, איזה שם מגניב. זה פשוט עיפרון שחור, שזה... עיפרון שחור זה מבחינתי כמו שמלה שחורה קטנה, אפשר להגיד, צריך אותו בכל מיני תחנות. והעיפרון הרביעי, שהוא בעיניי אפילו יותר כמו מין צללית סטיק מאוד דקה, כי יש לו גוון ש... אתם תכף תראו. מין גוון טופ מוזהב, אני חושבת שהוא מהמם לעיניים כחולות, עיניים ירוקות, עיניים בהירות, קוראים לו סילבסטר. זה מין, זה פה, התחתון. זה מין גוון חום, אפרפר, כסוף. הוא מאוד מאוד יפה להניח אותו על כל האף, לטשטש אותו, אפשר להניח מעליו בתפיחות מעט צללית. זה פשוט מסוג המוצרים האלה שיוצר לך לוק שלם ברגע. אז אני ממש ממליצה, באמת, ש...
אני חייבת לעשות שאוט-אוט לי מקיאז' עם האפרונות האלה, באמת, לא בשביל משהו, אני מקבלת המון מוצרים. באמת, הרבה, ולא כולם מרשימים אותי ברמה שאני אקדיש להם סרטון סקירה וסוואצ'ים כאילו במיוחד, וממש אהבתי אותם. הם לא זולים, כי זה איפור מקצועי, הם עולים 99 שקל לאיפרון, אבל יש תמיד מבצעים בלי מקיאז', אז תבדקו את זה, זה אפרונות עיניים מעולים, כמו שאמרתי, צריך לחדד אותם, אפשר גם לרכוש מחדד, אבל כל מחדד אפרונות סטנדרטי יעשה את העבודה. דבר אחד, הגימור שלהם הוא קצת מבריק, חבל שהוא לא מט כמו האפרונות שפתיים, כי אני אישית יותר אוהבת להחזיק עיפרון מט, יותר נוח לי, אבל חוץ מזה, זה מוצר מבחינתי מושלם, באמת, שיחקתי עם אותה בענק עם מקיאז'. אז זהו, אני רוצה שוב להגיד תודה רבה לכל מי שנרשמה לערוץ והשאירה לי תגובה, ואני מתה כבר לעשות את ההגרלה, אני מתה שזה יגיע לי כבר בדואר. מתנצלת אם הזווית השתנתה, פשוט קליסי פה קצת נדע לי את החצובה, סורי על זה. בכל מקרה, מה שרציתי להגיד זה שהמון תודה לכם, תירשמו לערוץ אם אתן עוד לא רשומות, ואני מקווה מאוד שהסרטון הבא יהיה כבר סרטון הגרלה. תעקבו בכל מקרה. שיהיה לכם אחלה יום, אוהבת. ביי!